שלום רב וחג שמח. בהגדה של פסח אנחנו קוראים מספר דברים ד' פסוקים 32-35 את הפסוק המתחיל במילים או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. קוראים ועוברים הלאה מבלי לשים לב למשמעות שעליה נאמר שם, מיד אחרי זה, ציטוט, שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך, למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמקצה השמיים על קצה השמיים, הנהיה הדבר הגדול הזה, או הנשמע כמוהו, הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. סוף ציטוט. עד כדי כך, הוצאת גוי מקרב גוי נחשבת פלאית. וגם, וזאת נוסיף אנחנו, אקטואלית ומעודכנת לימים האלה שבהם הנס הזה חוזר על עצמו בפעם השישית. זאת לתשומת לב יורשיו היהודים של אדווין מונטיגיו. ביחד עם מחמוד עבאס הוא אבו מאזן, ראש הרש"פ וארגוני הטרור אש"ף ופת"ח, הכופרים בנס הזה. נתחיל במהדורה הראשונה, היא יציאת מצרים. משפחת ירוי מכנען היגרה אל האימפריה המצרית האדירה, מעצמה עולמית צבאית ותרבותית דתית. מאות שנים שהתה בלב הציביליזציה הזאת החובקת והמטמיעה, ובכל זאת לא הפכה להיות חלק מן השקשוקה המצרית הכללית. להפך, בקרב התרבות הזאת היא התגבשה והלכה עד שהייתה לגוי, בעל הכרה דתית ולאומית משלו, עם שפה, שמות, אורחי חיים ודרכי מוסר משלו. עד כדי כך שניתן לשלוף אותו בשלמותו, את הגוי החדש, בשלמותו הפיזית והרוחנית, מתוך ההוויה המצרית, ולהנחית אותו במדבר כיחידה מלוכדת אחת, גוי מתוך גוי, בדרך למולדת הלאומית. ועתה, היכן הוא ההיסטוריון שימצא עוד דוגמה אחת של עם שנותק משורשיו, נשתל בתוך אדמה זרה, וכעבור זמן רב חזר ושתל את עצמו בארצו הקדומה. ואם לא די בכך, זה קרה למה שדיברנו עליו, קרה 1250, יש אומרים 1370 שנה לפני הצפירה. והנה למעלה מ-700 שנה אחר כך, בשנת 538 לפני הצפירה, הנס הזה חזר על עצמו. הפעם יצב העם, כבר קראו לו יהודי, בבבל, מעצמת העל השנייה, וגם כאן בקרב תרבות גלובלית מפותחת ומתקדמת מאוד. וגם שם שמר על זהותו הנפרדת שלא כשכניו, שגם אותם נגלה נבוכדנצר, שהתבוללו ונעלמו בחור ההיתוך הבבלי. העם היהודי נשלח בפעם השנייה מארץ גלותו, גוי מקרב גוי, לארצו, ובנה בה את הבית השני. בעידן הזה, כיום, אנחנו בעצמנו היינו ההתגשמות השלישית של לקיחת גוי מתוך גוי.
הפסיקה של כ-2,000 שנה. ושוב מוזמנים החוקרים להביא לדוגמה אחת דומה מן ההיסטוריה המודרנית. וכשאין הסבר מה עושים, מכחישים את מה שהעיניים רואות. הפלסטינים במרכאות שהמציאו את עצמם כעם חיכוי לציונות, וכדי לנגח אותה גילו פטנט לנצרל את אפקט הגוי מקרב גוי, שסתר את הדימוי הלאומי שלהם. היהודים אינם גוי, הם דת ולא עם, ולדתות הן מדינות. איכן ראינו מדינה מיוחדת לקתולים למשל. והדת היהודית הם רסיסי עמים שונים, עד סף סוף, שאין לו זיקה משותפת לארץ כלשהי, ובתוך זה לפלסטין, ולכן עליהם לצאת מכאן ולשוב לארצות שמהן באו. ומי הם בעלי הבית האמיתיים של פלסטין? הרבה אומר הערבים הפלסטינים. הם הקטעים הישירים של הפלסטין, נעמים והיבוסים בירושלים, ואפילו של בני ישראל הקדמונים. אם תשאלו כיצד ייתכן שמוצאם של הפלסטינים הוא מן הפלישתים הקדמונים, הלא הללו היו בני הגזע הארי, ואילו הפלסטינים הם בני הגזע השני, אל תשאלו כי הם אינם חייבים תשובה לאיש. שירה עזת מצח במה שהעיניים רואות אינה נחלת אויבים מבחוץ בלבד. הכחשת גוי מקרב גוי נפוצה גם בעם היהודי, ולא אחת מפי חשוביו ונכבדיו. על משקל מכחישי שואה יש גם מכחישי גאולה. אחד מהם שכמעט הצליח למנוע את מתן הצהרת בלפור היה אדווין מונטגיו, השר היהודי היחיד בממשלת בריטניה בתקופת מלחמת העולם הראשונה. לראש הממשלה לואיד ג'ורג' ולשר החוץ ארתור ג'יימס בלפור היו סיבות טובות להעביר בקבינט המלחמה החלטה להבטיח לעם היהודי את ארץ ישראל. ובין היתר, החשש הם יקדימו אותם הגרמנים, והרצון לגייס את אהדת יהודי אמריקה להשתתפות ארצות הברית במלחמה. מעבר לזה, שניהם היו אבנגליקלים, האמינו בהתגשמות נבואות המקרא, וביקשו להיות בין המגשימים את חזון קיבוץ הגלויות. מונטגיו טען שאין עם יהודי, יש רק דת יהודית. את עצמו ראה כבן העם הבריטי בלבד, ולא ראה לארץ ישראל של ימיו כל קשר וזיקה ליהודים. עוד זאת, הכרה ביהודים כעם תגרום לכל מדינה להתייחס אליהם כאל זרים ולהיפטר מהם. מונטגיו לא היה חבר קבינט המלחמה, ובכל זאת הורשע להשתתף בדיונים ולהקיף בהתלהבות עד דמעות נגד מתן הצהרת בלפור. פעמיים הצליח לסכל אותה, ורק בישיבה השלישית, לאחר שוויצמן וברנדייס השיגו את הסכמתו של נשיא ארצות הברית ווילסון, ונכון סוקולוב את הסכמת הצרפתים, הכריע הקבינט הבריטי שהיהודים הם עם.
היה זה למרות נאומים, מאמרים ועצומות חתומות על ידי יהודים בריטים נכבדים, הכל פרי יוזמתו של מונטסקיו. רק לאחר שהאיש הפליג להודו, מקום כהונתו, ניתנה הצהרת בלפור התומכת בהקמת בית לאומי לעם היהודי. עם זאת, בלחץ מונטסקיו הושמטו מתוך ההצהרה המילים הנצחיות שהופיעו 5 שנים אחרי כן במסמך הבינלאומי המחייב אישור כתב המנדט על ידי חבר הלאומים בשנת 1922. אני מצטט: ניתנת בזאת הכרה בקשר ההיסטורי של העם היהודי עם ארץ ישראל ובזכותו לכונן מחדש את ביתו הלאומי בארץ זו. סוף ציטוט. המילים לכונן מחדש מתכתבות עם דברי 445 ציטוט: היום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. סוף ציטוט. המילים האלה מבטאות את הרצף ההיסטורי שאישר את הגשמת הנס של גוי מקרב גוי בימינו, על אפם ועל חמתם של לא מעט מונטגיואים חדשים. חג שמח ולהשתמע.